כאן בחדשות 13. היום נעשה משהו קצת שונה. אתגר הצחוק הכי מצחיק בעולם. איך בחורה עושה את הפיפי שלה. בואו אני אלמד אתכם בדיוק. זה אישה. זה הציצי שלה. אוקיי? פה בציצי גדול יש חלב. הרבה מאוד חלב. וכשהאישה רוצה לעשות פיפי, ובחלב יש פיפי וקקי. כשהאישה רוצה לעשות פיפי, היא לוחצת ככה, כאילו באמת יוצא לה מהציצי. כשהיא רוצה לעשות קקי, היא עושה את זה פשוט צד שני. אבל כשהתינוק רוצה לשתות לחלב, הוא לוקח את זה מהבולבול, ברצינות, לא סתם מהציצי. תינוק גבר. בואו נעבור אל החדר. בשבילכם, מי אוהב קניבלים? מי מכיר קניבלים? לא אכפת לי. העיקר שתדעו מה זה. היו שתי ילדים נסחפו לי של קניבלים. שני קניבלים מצאו אותם, אמרו להם, לכו תביאו פרי או ירק שאתם רוצים, מהסוג שלו. אחד הלך להביא זיתים. חבר שלו עוד מעט יחזור. הם לקחו את הזיתים והכניסו לו אחד לתחת. אבא שלי מתקשר בו. כן, זה טעות קטנה. רצנו. קיצר, התחילו להכניס לו אחד לתחת, 2 לתחת, 10 לתחת, 20 לתחת, 40 לתחת. 99 התפקע מצחוק. שאלו למה? למה? כי חבר שלו בא עם אבטיח. לעצור? שראיתם, אנחנו נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי!